דינה היא מאוד נעימה, המקום נעים והקבוצה נוצרת חברות בטוחה כזאת, עבודה קבוצתית בטוחה, סביבה בטוחה לפעול בה וככה לשתף ולחשוף. אז קורים דברים שאתה לא מבין איך הם קורים. חלק לי, חלק לשאר המשתתפים, יש תוצאות, ואתה לא מבין איך הם קרו, איך הם קרו, אתה מרגיש כאילו לא עשית כלום. אז כן, למי שצופה בסרטון הזה עכשיו ושואל את עצמו, NLP, זה עובד? כן, זה עובד. זה עובד וזה עוקף מודעות ואינטליגנציה וחשיבה רציונלית. זה עובד וזה מאוד מרשים. אני חושבת שדינה דווקא בגלל שהיא לא רוחניקית, היא אישה שמחוברת לקרקע, היא סופר מתאימה לעשות את זה. קודם כל היא יישמה את זה על עצמה, רואים את התוצאות, ואפשר מאוד להזדהות איתה. אפשר מאוד להזדהות עם האישה הרציונלית, שבכל זאת ה-NLP, שעובד על התת מודע, עובד. אז זה עובד. כל הכבוד דינה, תודה רבה.